האיש והשדה, כתבה ריקי זקן. פגשתי איש נחמד, קצת מוזר, קצת מפוזר. הוא אמר שהפרה לקחה אותו לטייל בשדה, והיא אמרה לו, מומו, היום יפה. כן, ככה לי אמר האיש המוזר, וצעדים לו קטנים. ואני רוצה לרוץ קדימה, אני רוצה לרוץ מהר, להכיר עוד פרח, ליהנות מהריח, להספיק כמה שיותר. אבל האיש אינו ממהר, עם הפרה שלו מדבר, היא עוצרת, הוא עוצר, וכשהיא ממשיכה וצועדת, הוא צועד גם כן. לאט לאט, הוא לא ממהר, ואני רוצה לרוץ לאורך ולרוחב, לכבוש את השדה מכל צדדיו. איך הוא באביב? איך הוא בסתיו? ומה מספרים על השדה? חבריו, האם השדה טוב ורחב? השדה מזמין אותי לרוץ, והאיש המוזר אומר, זה מיותר. הפרה לימדה אותו לצעוד בשדה, לאט. הוא אמר, לך לאט, תכיר יותר, תלמד פחות, אם תמהר. האיש מוזר, קצת מפוזר, בשדה שהוא צועד בו, כל פרח יקר. לך לאט, תכיר יותר, תלמד פחות, אם תמהר. טיול עם לירון, כתבה ריקי זקן. זה היה יום של קיץ, יום יפה שיגעון, הלכנו לטייל, אני ולירון. בלי כיוון מיוחד, יצאנו לצעוד בטבע, יד ביד. לירון כל רגע עוצר, מפרח לפרח עובר, לכל פרח ריח אחר, הוא אומר. לירון שמח, עוצר ליד כל פרח, ומרח ריח, ומרח ריח. ובזמן של לירון מדבר עם פרחים, אני מרים אבנים גדולות, מחפש חיות קטנות. הנה חיפושית, אמרתי ללירון, אני מצאתי אותה, אני ראיתי אותה ראשון. לירון אמר, זה נכון, ואני ראיתי אותה שני. לירון אמר, החיפושית חברה שלי. אמרתי ללירון, זה נכון, וגם שלי. לירון חברי, הטוב מכולם. לירון החבר, הטוב בעולם. מגיע מרחוק ולא מוותר, ויש לו צחוק משחרר. אין כמו לירון, אין כמותו חבר. לפעמים
אנחנו מתחפשים לחייזרים מכוכב אחר. מדברים רק בסימני ידיים, מבינים זה את זה, כפליים. וכשהחללית עוצרת שעון, וחיפושית היפה רוצה לישון, משתקף ירח, ולירון סיים לרחרח כל פרח. אנחנו נפרדים. ואני קורא, ביי, פרצוף פרח. אמרתי ביי ראשון, ולירון אומר, נכון. ואני אמרתי שני. אין כמו לירון, אין כמותו חבר, ויש לו צחוק משחרר. ילד מול שדה, כתבה ריקי זקן. נטוש השדה וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור, ועורב עוצר בכביש לאסוף אגוז. והילד קורא לעורב, בוא נחלוק, והעורב כמו לא שומע, אף לא לבדו, עם האגוז. ובשדה, טרקטור בא יוצא, הופך את האדמה, שובר את הדממה. לפעמים הילד בא עודר, ושב לביתו, אשר מול השדה. לפעמים, הערפה לא נותן לו לראות. לפעמים, יש רק גשם על החלונות. הילד יוצא והשדה קורץ אליו, כן ילדי, כעת הסתיו. נחליאלי מטייל עכשיו, וקשת חולקת מיתריה. משפחת שגולים צועדת בשדה, והילד אחריה. וטרקטור לא חולף, כן ילדי, זה קורה כך כל שנה בחורף. ענן שחור יוצא, ואת השדה כבר רואים בקושי. נטוש השדה, וילד בא, יוצא. הילד כבר רוצה שהשמש תצא. העננים כעת ממהרים, עוד רגע מתפזרים. אל תדאג ילדי, השמש תצא מן הערים. תמיד היא מהירה את כל הניצנים, שלמה עם עצמה. ותשוב ציפור מארץ קרה, ויפרח השדה, וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור, והשדה מלא באור. ככה האביב, ילד אהוב, חיכית שהאביב ישוב. נשב אביב, ריחו חביב. ושוב העורב, ושוב האגוז, והילד יודע לאן עקבותיו. רץ ילד אחרי עורב, רץ אחריו, שיחלוק עמו אגוז בשדה ערכיו, ועם יתר חבריו. וכאשר השמש באה מסנברת, ילד ממול בא יוצא, והשדה קורץ אליו,
בבית ילדי. הקיץ, עכשיו. חילזון וחיפושית, כתבה ריקי זקן. חילזון וחיפושית הכירו בין ברושים. הוא מתח משושיו, אמר שלום חיפושית, מה המצב? החיפושית נרגשת, כנפיים אדומות פורסת. נעים מאוד חילזון, אומרת. נחמד בין הברושים, חילזון וחיפושית שם, מטיילים. וקרן שמש, אותה מובילה, תמיד אל קו, ההתחלה. טיול בשדה, כתבה ריקי זקן. בואו ואקח אתכם איתי עכשיו לטיול בשדה רחב. בשעת בוקר מוקדמת, עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל, בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. בואו, נתבונן בשמיים, נתפלל עוד למים, נתפעל ממראה עיניים. אם תסכימו ותבואו איתי לטיול בשדה רחב, הבטיחו שתשמרו על רקפת וקלנית. הבטיחו לשמור על פרחים מוגנים. אם תצעדו בשקט, תוכלו לשמוע אותם מנגנים. בואו עכשיו נצא לשדה רחב. ספרו לי על ריח צץ מתפזר אחרי הגשם. ספרו אתם מה הרגשתם, האם התרגשתם. ספרו האם לטייל בשדה אהבתם. האם הריח נעים? ספרו מה אתם מרגישים בפנים כאשר אתם יושבים מול הפרחים. וספרו לי רק בסוד, בלי שאף אחד ישמע. האם שמעתם את הפרחים לוחשים מה נשמע? עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי, קטנים.
הכל טוב. כתבה ריקי זקן. הלכתי הרבה פעמים לשדות, לטייל לבד בין שיבולת וגבעות, והרוח לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת. בה הייתי רוח ופסיעות לה קטנות, דומות לשלי. הרוח זורקת איתי, לא מושכת, לא סוערת, שקטה, לא ממהרת. אני צועד לי בשקט, בטוח שאני כאן אחד, חושב על דברים שחושבים עליהם כשנמצאים לבד. שואל את עצמי, והרוח עונה, תמיד היא מוכנה, מצטרפת, לא מחכה להזמנה. והיום הרוח חמודה, פסיעות לקטנות כשל ילדה. היום הרוח חמודה. לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת, לא עושה רעש, לא נושבת חזק. אפשר בשקט לחשוב שהכל טוב. פרפר שחור, פרפר לבן, מעט ריקי זקן. הנה פרפר לבן, הנה פרפר שחור. פרפר לבן אושר, פרפר שחור לומר. והגינה צועלת, ירוקה ומזמינה, פרפר לבן ופרפר שחור, באותה ההזמנה. בשמש של סתיו צמח לו חצב, טיפות על מעליו. חצב ישר בלגינה, מצד אל צד, עונה, מזמין פרפר לבן ופרפר שחור, באותה ההזמנה. פרפר לבן, סב סב, פרפר שחור, סב סב, מסמכים את החצב. עלים נושרים בגינה, ענן אפור מעל חנה, והוא מזמין פרפר לבן ופרפר שחור, באותה ההזמנה. הנה פרפר שחור, הנה פרפר לבן, עפים אל תוך קשת בענן. שיר לחרצית. כתבה ריקי זקן. חרצית מתעוררת, כבר לא ישנה. חרצית ראשונה, צהובה וקטנה.
חרצית, מבשרת עונה. בשדה חרוש, ליד הבית, ליד שיבולת, ועץ הזית. החצב יבש, הרקפת, בישנית, וצומחת החרצית. חדשה בשכונה, חרצית עדינה, צומחת בשדה חרוש, בשקט חביב. בשקט מגיע אביב. עציץ שמח, כתבה ריקי זקן. העציץ של חגי מלבלב כל השנה, העציץ שחגי נתן לי במתנה. עציץ קטן ירוק פורח בצחוק. גדל וצומח, העציץ של חגי, משמח. אפילו היה זה רגע כזה, בודד, קצת שקוע. העציץ קם ולבלב, נשאר איתי ער, הוא היה חבר. ואיך שחגי תמיד אומר, העציץ מלבלב, כי הוא נתן מהלב, כי הוא אוהב. עציץ קטן ירוק, פורח בצחוק, גדל וצומח. עציץ משמח, העציץ של חגי. אלבש לי חג, כתבה ריקי זקן. אלבש לי חג, לבן חדש, מנצנץ בדש. זר פרחים על ראש פורח, היום שלי שמח. אלבש לי חג אצל הגן, תנה עם פירות אילן. הגן פריון נתן, פרי חדש ורענן. ברכת החג היום בגן. אלבש לי חג, לבן חדש, מנצנץ בדש. זר פרחים על ראש פורח, היום החג שלי שמח. אלבש חיוך מיוחד.
אלבש לי. חג.